היי, תראי לאבא. הופה! רגע, עוד הפעם. עוד הפעם. רגע. נעשה 1 ו2. אבל תשימי אותו בצורה ישרה ככה שהוא לא... הנה, איפה נולי? איפה? 1, 2 ושלוש. אבל אתה לא יושב על הבטן, מה עשינו בזה? כן, אתה לא משתהו, הוא הגיע למסקנה שככה יותר נוח לו, אז למה לעשות את זה? איזה יופי לנולי! ייי! כן! ייי! כן! עוד הפעם. עכשיו בוא נשנה צד. בוא נעשה מפה. מסכן. רגע, תוריד את הראש. כן. תסתכל עליו. תראה לאבא, איפה המיטוש? הוא ישר עושה את זה, הוא לא מחכה אפילו. אנחנו צריכים שרירי בטן, צ'וצ'ו. כן. כל הכבוד, נסיך קטן של אמא. עוד פעם אחת. כל הכבוד. יאללה. עוד הפעם. הנה, בוא נעשה מפה, הופה. ייי. זהו. רגע, תעשה קצת ככה, הנה, ככה. כן, תנסה על הזווית השנייה. שלא יהיה קל מדי. תרים ידיים, תרים את הראש, כל הכבוד נולי. תרים את הראש, תראה איך אני מציקה לך. 1, 2, ייי! הוא בכוונה עושה את זה. כל הכבוד. מבסוט שהוא מצליח. יאללה, עוד. כן? מה, כיף לך? גילית את אמריקה עכשיו? כל הכבוד נולי. כל הכבוד, הנסיך הקטן. אבל אמא רוצה שתתאמץ ותראה לה את השרירי בטן שלך. את השרירי בטן, את הידיים. השרירים של הידיים, ונחזק את ככה, הראש. זהו. הנה, ככה. תישאר ככה. אמא תחזיק קצת, כן, כי אתה צריך לחזק את הידיים ואת הגב, נכון? נכון, בבי? איפה נולי? איפה צ'וצ'קבוץ'? איפה? מיטוש. איפה צ'וצ'קבוץ' קטן? איפה? יאללה, עזבי אותו. כל הכבוד לנולי. תראה, מה זה? קח, אתה רוצה לגעת? קח. קח. כן, קח. מה זה? איפה הם? טוב, נעשה סתם. איפה? נו. כל הכבוד ללולי. כל הכבוד לצ'וצ'קבוץ'.